שלום, אני רוצה להציג לכם את המגהץ של פוג'יקום. האופציה הראשונה זאת אופציית קיטור. כאן פותחים מכסה, שמים פה מים מזוקקים, סוגרים. כאן יש שליטה על העדים, אפשר לסובב למקש. פה יש שתי כפתורים, בקרה על העדים, ופה יש כזה עיגול, אפשר לסובב אותו. זה מגביר ומנמיך את החום. זה נקרא תרמוסטט. וכאן יש תקע.